واو هذا الغوغ انا يوم تي مصابه غبي ما له وغيره. שגי אחי היקר, אני יכול להצטרף אליך במשחק הבא? לא. מדוע? אני לא אוהב איך שאתה מדבר אליי ואני לא אוהב איך שאתה משחק. הלאה, טוב. אין בעיה. שגי רוצה דואר? לא. קאפ. אומייגאד! איזה כיף. מגיע לך רק על זה שדחית אותי. Yo,